יעקב, מנכ"ל מכון יד, יד יצחק בן צבי. אז ערב טוב. אין שום שייכות למה שאני עושה ולמה אני פה. ואני שאל את עצמי, מה מביא בן אדם לעזור בשעה כזאת, לעבור את הכביש החשוך שמוביל אליכם בשעה 8 ומשהו בערב? מה מביא אותי לכאן בכלל? אני יודע להגיד שיש לי שתי סיבות. סיבה אחת זה בעל השמחה, הוא ממש חתן שמחה, זה שלמה. אני חושב שאני לא אחשוף סודות גדולים, אני אגיד ששלמה ואני מכירים כבר כמה עשרות שנים, הכרנו בשירות, היינו באותה נפה, מותר להגיד, זה לא סוד מדינה, הוא שירת בכוחות הביטחון, בשירות הביטחון הכללי, בשבת, הייתה נפה שהייתה נפת ירושלים ורמלה. לא היה שום קשר בין הדבר, אני הייתי ברמלה, שלמה בירושלים. עכשיו, מי שמכיר את ההונגרי הקטן הזה, יודע שבעברית השפה שלו היא מבטא מאוד ברור שיש שם שורשים זרים. עכשיו, קחו את זה, תכניסו את הערבית לתוך המבטא הזה ותבינו איך זה נשמע בערבית. זה דבר, יצירת מופת חדשה, סטארט-אפ שלא היה כמותו. אני אומר לכם בוודאות, לראות את שלמה מדבר עם ערבי, בערבית, הונגרית, הונגרית מעורבת, איך שאתם רוצים לקרוא לזה, זאת חוויה בפני עצמה, אבל סליחה, אל תצחקו ואל יקל בעיניכם. כשצריך הוא קילר, לא במשמעות של תוקיל, אלא קילר במשמעות של ג'אדה אמיתי. אני לא יודע אם אתם רבים מכם יודעים שעם ההונגרית המעורבת הזאת, מלשון ערבית, הוא הפעיל את אחד מגדולי הסוכנים שהיו לשירות הביטחון וחשף פרשיית קפוצ'י, מי שמכיר לפני שנים, הכל מונח על הכתפיים שלו וקצת על הכתפיים של רוני, שותפו לדרך, שיושב כאן גם. אז עם ההונגרית שלו הוא יכול היה לחולל נפלאות. אז אנחנו הולכים בנתיבים האלה, אז ואחר כך משך שנים נשמר הקשר. הסיבה השנייה שאני נמצא פה, קוראים לה קנאה. קנאה עצומה, זקה, טהורה, ברורה, בלי ליקויים מסביב. אני מת מקנאה, כי כששלמה הרים לי טלפון לפני שנתיים, לא יודע, ואמר, שמע, אני כתבתי ספר, חשבתי בהונגרית, מה אני עושה עם זה? ואני רוצה שתקרא אותו. נפגשנו, קראתי את כתב היד, שוחחנו אחר כך על הספר. אני כל השנים אמרתי שאני סברה, אתם רואים פה, אנחנו גיבורי האומה. את השם שלי, שהיה מינקוביץ', איתו נולדתי, החלפתי ליניב. למה יניב? אין שום קשר. כי גולה זה לא אנחנו, לא אני. כשהייתי בן 14, על רקע משפט רייכמן, אבא שלי קרא לי והסביר לי מה המשפחה, מה סיפור המשפחה. ואז הסתבר לי לראשונה שסבא שלי, ביתו, דודתי, 6 ילדים עם בעלה, מונחים בבור בבלרוס. הנושא של סבא שלא היה לי, ליווה אותי כל החיים. נזרעו הזרעים ולימים, אחרי שגמרתי את השירות ו... הגעתי ליד ושם, ומאז אני דבקתי בנושא השואה עד היום. וכשהייתי ליד ושם, אני לא הבנתי מה האובססיה השואתית הזאת שפרצה בי. מאיפה זה בא? אני מזרחן, גיבור חיל כבר הבנתם וכולי. ואז אני יום אחד ביד ושם הגעתי למסמך, שאני רוצה לקרוא לכם אותו ברשותכם. המסמך נכתב ב-31 ליולי, תזכרו, 1942. כותבת אמא והבת מוסיפה משפט בסוף, הן כותבות לאבי המשפחה שנמצא בארצות הברית באותה תקופה.
הן משאירות לו מכתב. מכתב צוואה. איזה מכתב זה? למה שכלי שלי ולכל יקיריי. ב-25 ביולי התרחש אצלנו קטל היום, כמו בכל הערים האחרות. טבח המוני. נשארו 350 איש, 850 מתו מוות נורא בידי הרוצחים. ילדים חיים הושלכו לבורות. לא אכתוב הרבה. חושבת אני כי מישהו ינצל במקרה ויספר על איסורנו ועל סוף הדמים שלנו. עד כה הצלחנו להינצל אך עד מתי? בכל יום אנו נחכות למוות ומבכות את הקרובים. קרובי חמושת לה אינם עוד בחיים, אך אני מקנה בהם. אני מסיימת שאי אפשר לכתוב, ואיני יכולה לתאר את ייסורנו. היו שלום כולכם. הדבר היחיד שתוכלו לעשות עבורנו, בואו נשים עכשיו מרקר למשפט הבא, לנקום ברוצחנו. אנו קוראות לכם, נקמו. אני מנשקת אותך חזק חזק לפני מותנו. והבת, בת ה-12, מוסיפה. אבי היקר, אני נפרדת ממך לפני המוות. אנחנו רוצות מאוד לחיות, אך זה אבוד, לא נותנים. אני כל כך מפחדת מהמוות, כי את הילדים הקטנים זורקים חיים לתוך הקבר. היו שלום לתמיד, מנשקת אתכם חזק חזק ונפרדת מכולכם. יש רבים מכתבים מסוג כזה שאתה יכול למצוא ביד ושם. אבל במכתב הזה היו שני דברים שהיו קשורים אליי. אחד זה נכתב בביטן, זאת הקהילה של אבא שלי, הקהילה של סבא שלי ודודתי בבורות, זאת הקהילה שלי למעשה. והדבר השני, 31 ביולי, אומנם לא שנת 42, זה תאריך הלידה שלי. ואז אני שאלתי, זה מכתב פרידה או צוואה? ואז הבנתי למה והעמקתי ללכת בשבילי השואה. והיה לי חלום, שלמה, אני רוצה להגיד לך, שגם אני אשב יום אחד ואכתוב משהו בתחום הזה. אני לא יודע על מה, אני יודע על המשפחה או כל דבר אחר. וזה לא הוגשם, וכנראה אני לא אגשים את זה. לכן אמרתי קנאה עצומה, כי אתה ישבת יום אחד, out of context, סתם באמצע החיים, והחלטת שאתה עושה מעשה ענק, בעיניי מעשה ענק. עכשיו, לא רק שהמעשה הוא יפה, כשאדם פרטי מחליט שהוא את שורשיו יוצק בטון לדורות, אתה סיפרת את סיפור המשפחה משולב בהיסטוריה הכוללת, שזה מעשה אחר וחריג לעומת ספרי זיכרונות שיש הרבה, צריך להגיד, לניצולים, דור שני וכל מה שקשור בזה, המדפים מלאים היום. אז הקינה הזאת הביאה אותי פעם, זו הסיבה השנייה שאני הגעתי לכאן. אז אמרתי ששניים הביאו אותי לכאן הערב, זה הקשר ושלמה והקנאה, והלוואי ותרבנה קנאות כאלה בארץ. אני רוצה להגיד לך שוב תודה שהרמת כפפה שהייתה מונחת כנראה לפניך, והיית אף אחד לא זרק אותה, אבל היא הייתה זרוקה שם, ואתה הרמת אותה ועשית אותה באמת מעשה לתפארת. יישר כוח.